היום ז' בשבט תשע"ו, אני מתכבד לפתוח את ישיבתה ה-35 של הממשלה. ראש הממשלה יפתח בדברים. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. בוקר טוב. בהמשך להסכם הגרעין עם איראן, ישראל תמשיך לעקוב אחר כל הפרות בינלאומיות של איראן, כולל של הסכם הגרעין והסכם הטילים הבליסטיים והטרור. הקהילה הבינלאומית חייבת לנקוט בסנקציות חמורות ותקיפות על כל הפרה. אלמלא המאמצים שלנו בהובלת הסנקציות ובמניעת תוכנית הגרעין של איראן, לאיראן מזמן היה כבר נשק גרעיני, ומדיניות ישראל הייתה ונשארה בדיוק כפי שהייתה, לא לאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני. מה שברור שלאיראן יהיו מעתה יותר אמצעים להפנות לפעילות הטרור והתוקפנות שלה באזור ובעולם, וישראל ערוכה להתמודד עם כל איום. בימים אלה אנחנו משלימים את הדיונים עם הממשל האמריקני בדבר מסמך הבנות לעשור הקרוב לסיוע ביטחוני למדינת ישראל. זה חשוב כחלק מדיניות קבועה בינינו ובין ארצות הברית, בעלת בריתנו. זה גם חשוב על מנת להדוף את האיומים באזור, בראשם כמובן האיום האיראני. אנחנו בממשלה ממשיכים לפעול לקידום עסקים חדשים בישראל. בהמשך לתוכנית שהעברנו לפני 3 שבועות, שר הפנים אריה דרעי ואני מביאים היום בפני הממשלה את מפת הדרכים ליישום הרפורמה בחוק רישוי עסקים. מה שאנחנו באים לעשות זה להקל על מי שפותח עסק. כי היום לא ברור מה נדרש מאותו אדם או מאותו יזם או מאותו יזמת. אנחנו מאחדים, מפשטים, מבהירים את כל הדרישות בצורה ברורה ואחידה. אני חושב שהדבר הזה חשוב מאוד לקידום עסקים חדשים בישראל. באותה רוח אנחנו מביאים היום לממשלה, השרה גמליאל ואני, הצעה לכאורה פשוטה, אבל שתקל מאוד על אזרחי ישראל, כי מההחלטה הזאת והלאה, כל פנייה של אזרח למשרדי הממשלה תוכל להיעשות דרך אימייל ולא רק דרך פקסימיליה. הגיע הזמן, זה ברור. אני מבקש לומר מילה על חוק העמותות. אני לא מבין איך הדרישה לשקיפות היא אנטי-דמוקרטית. ההפך הוא הנכון. במשטר דמוקרטי אנחנו רוצים לדעת מי מממן עמותות כאלה ואחרות, מימין, משמאל, מלמעלה ומלמטה. ומימון של ממשלות זה דבר שוודאי ראוי שהציבור ידע אודותיו. זכותו לדעת. מה שצריך לעשות זה לאמץ נורמות שהתקבלו בבית הנבחרים של ארצות הברית. ולכן אני מבקש לקדם את החוק הזה עם 2 תיקונים. התיקון הראשון הוא להוריד את הדרישה לתגים מהנציגים של העמותות הללו בכנסת. אין צורך בזה. התיקון השני הוא לדרוש דיווח מהשקל הראשון ומהדולר הראשון של ממשלות זרות. ועל ידי כך אנחנו נתאים יותר את החוק למה שמקובל בארצות הברית, ולדעתי אלה 2 תיקונים מתבקשים. ואני חושב שהם חשובים מאוד. עכשיו, ביחס לסטנדרט כפול שמופעל כלפינו. שרת החוץ השוודית, כזכור לכם, אמרה שהפעולה של כוחות הביטחון בישראל, וגם של אזרחים, למנוע את הירצחם על ידי אנשים שבאים עם סכינים, זה הוצאות להורג. יש לחקור את זה בהתאם לחוק הבינלאומי. אני רוצה לשאול אותה, אם האירוע שקרה בשוודיה, ב10 באוקטובר, שבו אדם בא לא עם סכין, אבל עם חרב, סכין ארוכה, והרג 3 אנשים, וכוחות הביטחון השוודים הרגו אותו, האם היא מציעה גם לחקור את המקרה הזה בהתאם לחוק הבינלאומי כהוצאה להורג? ברור לגמרי שיש פה אבסורד, שיש פה עיוות מוחלט, והדבר הזה אנחנו תוקפים בכל לשון ודוחים על הסף. אני מקווה שהרוח הזאת לא תימשך בדיונים של שרי החוץ של האיחוד האירופי השבוע. הסטנדרט הכפול כלפי ישראל, העיוות והתקיפה של ישראל
הטיה נגד ישראל לא יעזרו לאיחוד האירופי להיות שותף לדיונים במזרח התיכון, אבל מעבר לזה זה פשוט לא ראוי, לא צודק, ואנחנו לא נקבל זאת. תודה.